Make the ground shake. חברים, כאן הערוץ שלנו אקספלן 7 והיום אני הולך לעשות לכם את אתגר הבולרית. כאן אני עם הדק של ההתקפה, אני הולך לשחק נגד חבר מהגן שלי אדם 2016 ואנחנו הולכים, נראה איך ילך, מקווה שיהיה לכם טוב. בהתחלה כמובן נוריד את שתי הבניינים ועד להתחיל לשים פשוט מלא קולקטורים. אז נוריד לו ככה את הבניין, ננסה כמובן שאסור פה להגן כי כבר הבניינים יעשו את שצריך בשביל לעצור את ההתקפה. כן, הוא עושה את זה. עושה את זה ואת זה בשביל כבר ירד. עכשיו נשאר לנו להוריד את הבניין הזה, השמאלי. נתחיל כאן עם ההתקפה שלנו. סקלטונים מאחורה. עולים מאחורי הבולר, אני צריך לא יצא לי טוב. הם לא יצאו ממש טוב, אבל בסדר. הנה, רק הבעיה שטיפה מעצבן לא להגן, זה כבר רגיל. נתחיל עם האלקסיר קולקטור כבר, כי אני רואה שהרועד הזה ממש עוד מעט הולך להוריד את הבניין. למרות הזה צריך לשים את זה בצד ימין. אני אתן את הדברות, אבל בסדר. כמו שהוא עושה פה בצד ימין. נשים מרייג'. אותם כאן. יאללה. אנחנו מדברים לאלקסיר. דקה האחרונה. הנה עכשיו צריך כאן לשים את האלקסיר. נשים אותם במקום הנכון הפעם. ואנחנו רק נפסיק פה שלא הוריד לי את האלקסיר קולקטור גם. כמו אלקסיר. אלקסיר כפול 2 לא רוצה להגיד. 2. אני מוריד את האלקסיר קולקטור המסכן הזה שלי. הוא ננזף. והנה עכשיו אפשר להגיד. עם האלקסירים בצד שמאל. כמה שיותר רייג'ים ועוד אלקסירים ועוד רייג'ים. בינתיים יש לנו 4, הוא כבר על 6. אוי, שרתי גם עוד לתפות. עוד אלקסירים. עוד אלקסירים. צריך להעיף את החיילים האלה. כבר על 8 אני רואה. בינתיים על 7. ועכשיו שמתחיל האוברטיים אפשר להתחיל עם הבולרים. עכשיו הוא גודלק ותראו כמה אלקסירים כבר נסתור. נשים אלקסיר אחרון ואני מתחיל לעשות לתקוף. מתחיל עם זה. בולר אחד לפה. פורט לכל האלקסירים. עוד בולר. עוד בולר. עוד פעם מנסה כמה שיותר להפעלים. לא רוצה לשים את הריב לבולרים אבל לא רוצה. כן, נדבר בינתיים. פה על אלקסיר. 2 אחרונים שישארו לי. אנחנו באמת מתחילים כמה שיותר בולרים. אנחנו נעבור. אני נתחיל כמה יכולות. את האספיריט הזה. את הזופ הזה גם. עוד בולר. ותראו לאט לאט כמה בולרים אנחנו נעבור. כמו שאתם רואים הוא עדיין ממשיך לשים את העמקים אחרו עדיין בידיים בשביל לעצור לי את כל הבולרים האלה. אני כבר הצלחתי עם האלקסירים ואני מנסה להוסיף כמה שיותר בולרים כי כבר אין לי כל כך הרבה זמן. אני מתחילים להתקרב לבית שלו וכבר אין לי מה לעשות בשביל לעצור אותם כי באמת תראו ובשלב הזה אני כבר עוד מעט הולך להתחיל לעשות פה ולא מצב סקרין שוטים
שתצא לנו תמונה טובה, נקפיד בזמן, ונתכונן פה עם הסקרינצ'וט, וגוד גיים, וזה היה המשחק שלנו, האתגר שלנו, ואנחנו חברים, ראה בסרטון הבא שלנו, אני רוצה להודות מאוד לאדם 2006 שעזר לי לעשות את הסרטון, ויאללה ביי.